אומרים רבותינו, בדור שבא בו משיח, להבדיל מדורנו, והדרת פני זקן לא קיים בדורם. מה זה והדרת פני זקן? זו מצווה מהתורה. זקן עכשיו קשה לו לקחת סלים מהשוק, אתה מצווה לעצור את הכל, להרים את הסלים, לקחת לו עד הבית. זקן שאתה יודע שהוא ערירי לבד בבית, אתה מצווה להיכנס אליו פעם ביום לבקר אותו שלא יהיה לבד. מי מחנך את זה? רק התורה, שלא רוצים אותה פה. אומר, במקום שלא רוצים תורה, דור תהפוכותיהם לא ידעו דרכי. אתה תראה דור שהזקנים תום מותם מחייהם, בכך שבמקום ליתן להם, לעזור להם, להושיע, לסייע, לוקחים מהם. היום תראה בחורים, דוד, עומדים על הכספומט ב-28, ולם זקנים, בא להוציא כסף, ביטוח לאומי, לקנות תרופות, גונבים אותו, שודדים אותו. עושים פרסומות ביוטיוב, באינטרנט, אם יש לך קצת און ושקעת ואתה בגמלאות ופנסיה, בוא נשקיע לך במקומות טובים. והבן אדם את הכסף האחרון שלו לוקחים. מי? צעירים מתוחכמים, שאין להם טיפת כבוד וערכים שאותם לומדים בתורה. שם נאמר מה זה דרך ארץ, ואת זה לא רוצים. אתה רואה עם בחורים צעירים, מכים בוגרים, חוטפים להם את התיקים, מתחצף עליו בכביש. אני גדלתי על בועז שרבי. אני גדלתי על השירים של בועז שרבי. ואני בחיים לא נכנס לאדם לחייו האישיים, לא מעניין אותי. גדלתי על בועז שרבי, מודה מתוודה. והנעים לי אתה. עם שירים, עם תוכן, לא כמו היום התוכן המכוער והמגיל והדוחה. תוכן של לתת את הנשמה ואת הלב. תכנים. יושב שם צעיר, ואומר לבועז שרבי באיזו הופעה לפני שבוע. אומר לו, אתה כבר זקן, אתה צריך הליכון, לך, לך. אני חונכתי בבית, שאם היה זקן שצריך עזרה ולא עזרת לו, הרגליים שלו עזרו, הידיים שלו עזרו, ינשו. היום הצעירים לא מחונכים, הם מכים את הרגליים והידיים של הזקנים. כי והדרת פני זקן כבר לא מלמדים. כי את זה מלמדים כשיש תורה, מצוות ומעשים טובים. ואז אתה מקבל דור בלי מוסר ערכים ודרך ארץ, דור תהפוכות שלא ידעו דרכם. אומר רבי יחיאל אייזיק מקומר, אם הייתי אומר את זה בדור שלי, אומרים שאני משוגע. ואם אני אכתוב את זה, יגידו שאני משיגנה. אבל את מה שעכשיו אני כותב ורבותינו כותבים, בדור האחרון אתם תראו שזה מתקיים. כי אנחנו לא רוצים תורה.